צר לי עליכם, צר לי עליכם, מפקדים אהובים שלי. אני מבטיח עד יומי האחרון לנצור בליבי גם את המורשת שלכם ולנסות ללכת בדרככם, למרות שהיא לא פשוטה. אז בוקר 7 באוקטובר, אני נמצא בתאילנד עם חברים. בית חב"ד, תפילה בבוקר חג, שמחת תורה. וישבנו אחרי התפילה ודיברנו על ישראל והכל, ואז מישהו אמר, אם תישאר מדינה, ואמרתי, מה קורה? והתחלתי, כמו כולם, לראות את כל הסרטונים בטלגרם. אני זוכר שבאותם רגעים שהבנתי שפרצה המלחמה, הדבר הראשון שכבר הרגשתי, אני חייב לעלות על מדים, חייב לקחת נשק, וחייב ללכת להגן על המדינה שלי. וככה מצאתי את עצמי, אחרי תקופה לא מאוד ארוכה, נחתתי בבארי. הדבר הכי קשה מבחינתי היה חדרי הילדים, לראות בית יפה. צריך להגיד, בארי מקום מדהים. הדיכוטומיות בין הטבח הנוראי שהיו בתוך הבתים והריח, בעיקר הריח. The house is in Barry. There's no more words to say. לצערי, באתי מעל 20 חברים וקרובים ומפקדים. אז הראשון זה היה אסף חממי. אסף חממי הוא היה מפקד יחידה שלי ברימון. השני זה יונתן צור, ברנש, שהוא גם היה מפקד לוחמים שלנו ברימון. והשלישי זה אבינתן אור, שהוא היה חייל שלי ברימון, הייתי מפקד טירונים שלו. אבינתן נחטף בשביעי באוקטובר, ונקווה בעזרת השם שהוא יחזור בקרוב, חי ושלם. בחג האחרון, חג שמחת תורה, הוא סגר חג בבסיס. בשעה 6:30 בבוקר, כאשר החלה המתקפה הרצחנית של החמאס, הוא נתן נשיקה לבנו, העביר אותו לאחת הקצינות בחטיבה, ויצא ראשון מהבסיס עם שני חיילי החפ"ק שלו. כאן קודקוד מכריז מלחמה, הכריז אסף חממי. אסף היה מפקד שלי. כשהיינו נפגשים בצבא או באירועים ודברים כאלה, אז מאוד שמחתי לראות אותו, הוא בן אדם שגם מאוד נשאתי אליו את עיניי. של זה שאני קצין, זה בזכותו. חממי כשמו כן הוא, בסדר? הוא היה מפקד חם. האישיות שלו הייתה מאוד מאוד בולטת, גם בחום שלו, גם באיך שהוא דרש מאנשים. אני מאחל לנו שלא נקפא על השמרים, ושתמיד נהיה מוכנים, ושמכל מבצע או תרגיל נכין את עצמנו ונשייף את עצמנו עוד קצת. הסיפור שם הוא באמת הירואי, כמו הרבה אנשים שנלחמו יחידים מול רבים. אסף באמת אומנם נפל, אבל עשה הרבה בשביל להגן ולעצור את אותם כוחות של המחבלים. ועד היום, הוא חטוף שם, ואנחנו באמת מחכים שהוא יחזור. אני זוכר שבהלוויה שלו דיברו הרבה אנשים, אבל המוטיב החוזר שבאמת נאמר על חממי, היה המזג שלו, האישיות הכובשת שלו, היכולת של אנשים ללכת אחריו. אני זוכר גם כשבמהלך התפקידים שלי הוא היה מבקש ממני, הוא אומר לי לעשות משהו, עכשיו בוא, הוא אומר לי. אבל הרגשתי מחויב בקטע אישי. כשהוא אמר לי לצאת לקצינים, אמרתי, אם אתה אומר, אני איתך. סוס פרא, מלא הגוונים, אוהב את ארצו ועמו, נער הגבעות שהפך למפקד נערץ, הם רק חלק מהמילים שעוד יעלו בכתבה הזו. אז ברנש, איך אפשר לתאר אותו במשפט אחד? האמת, קצת כמו חממי. בסוף, אמנם ברנש היה ככה אדם תחול העין, הוא בלונדיני ויפה, אבל הוא היה באמת עמך ישראל. ברנש, או יותר נכון, יונתן צור, הגיע מרקע דתי, אבל כשאני פגשתי אותו ביחידת רימון, הוא ובנייה שראל, שגם היה מפקד, גם מפקד היחידה באותה תקופה, היו מלח הארץ, חבר'ה של עבודת אדמה, אנשים חזקים מאוד, מאוד מאוד בריאים. אני ממש זוכר את לחיצת היד של ברנש, חזקה, גדולה, מאומנת. יצאנו אותו למשימה לפני שבת, והוא היה מפקד המשימה, והרגשתי שאני יוצא עם עוד חבר למשימה. בדרך למשימה הוא שם לנו שירים של מלך האריות, אני לא אשכח את זה. ולא הבנתי איך זה, אני הייתי חייל פשוט, שהרגע סיים מסלול ביחידה מובחרת ומגיע למפקד הלוחמים והוא שם לו שירים של מלך האריות, ואז אתה מגלה שאתה יוצא למערב והוא דורש ממך, ואז אתה חוזר מהמערב ונותן לך חיבוק. ברנש לצערי הוא בסריה של יפי הבלורית, טובי העין ומלך הארץ שאני פגשתי, המפקדים העילאיים האלה שנהרגו. ברנש נהרג בקרב באופקים, הוא הוקפץ מהבית שלו בקדומים,
ולצערי כבר באותו, בשביל באוקטובר הוא נהרג. אני אומר את זה ויש לי צמרמורת, אבל זה אותם האנשים שנהרגים על, על המדינה שלנו, אותם האנשים הטובים, האהובים, החזקים, שבאמת חייהם היו, היו הצבא, הם, חייהם היו החיילים שלהם, ברנש באמת היה מאוד מאוד, סיפורים מאוד ארוכים על היכולת שלו לדאוג לחיילים שלו, הוא היה מפקד קשוח מאוד, אבל הגיע בגישה טובה לחיילים, ובגלל זה חיילים הלכו אחריו. אבל איתן אור היה חייל שלי, היה טירון שלי ביחידת רימון. אני יודע, לא אמורים לחייך כשמדברים על זה, אבל זה אדם שאי אפשר שלא לחייך כשמדברים עליו. האמת שאבינתן הוא מן הסרטונים הראשונים שהופצו ברשת, וזה הרגע האמיתי שהבנתי שקרה פה משהו מטורף. עם אדם שהוא באמת היה קרוב אליי, אני רואה את הפנים שלו פתאום, נחטפות, פתאום היינו רגילים לסרטים של פעם, לגלעד שליט, לסרטונים של חטופים, פתאום אתה רואה אדם שהיה חייל שלך, נחטף, באור יום, וכאילו בהתחלה לא הבנתי, אני מסתכל על הסרטון, אני רואה שזה אבי נתן, לא מבין, אתה יודע, זה גם דברים שאתה מגלה שהוא בכלל היה במסיבה, אתה מגלה שאתה לא חברה בשם נועה, וכל הסימונים נופלים, אתה מבין שיש פה טרגדיה אמיתית. אני חושב שזה שהכרתי את אבי נתן, שהוא היה אחד מהחטופים, באמת התמונה שלו ליוותה אותי מול העיניים. אבי נתן לאורך כל התקופה הזאת מאוד מלווה אותי. גם לאור העבודה שהייתי מפקד שלו, אני מרגיש סוג של מחויבות אליו. מין הבטחה. הבטחה שכשאתה לוקח חייל ומכשיר אותו להיות מפקד, אתה גם בעצם אומר שאתה תגן עליו. גם אתה וגם המדינה. וכולנו מחויבים אליו. באמת, באמת. אני זוכר שבשביעי באוקטובר למדתי שהפילוג שלנו הוא שיכול הכי לפגוע בנו, והביחד שלנו הוא שיכול לעזור לנו לנצח. השביעי באוקטובר היה איזה מין פיצוץ אדיר, שאני מקווה שהדבר היחיד שניקח ממנו את ההבנה שאנחנו לא יכולים להיות בנפרד, אנחנו חייבים להיות ביחד, כי זה כבר לא קלישאה, באמת שאין לנו ארץ אחרת, כלומר, אין לנו באמת לאן ללכת. והתפקיד שלנו זה לשמור על המקום המדהים הזה שקוראים לו מדינת ישראל, גם עם הקושי, גם עם הכאב, גם עם האובדן. אנחנו חייבים.